בהיאחזות הנחל בסיני, אני ממש שפשפתי את עיניי כשראיתי מעשה כשפים, ספרי שירה קטנים על מדפים, שירי רחל וכוכבים בחוץ, כמו לפני שנות 1000 בקיבוץ. אני ממש שפשפתי את עיניי בהיאחזות הנחל בסיני, שכל הסערות והדליות והרינות פסקו לאט בתוך שדרת כזו עלילות, עם כל האור וכל הפלאי אשר ראיתי בעיניי, אשר ראיתי בעיניי. בהיאחזות הנחל בסיני, אני לא האמנתי לעיניי כשפתאום פגשתי בפינה את ארץ ישראל הישנה, את ארץ ישראל האבודה והיפהפייה והנשכחת, והיא כמו הושיטה את ידה כדי לתת ולא כדי לקחת, ואני לא האמנתי לעיניי בהיאחזות הנחל בסיני, כל הסערות והדליות והרינות פסקו לאט בתוך שדרת כזו עלילות, עם כל האור וכל הפלאי אשר ראיתי בעיניי, אשר ראיתי בעיניי. על גב ענן קטן והם שתים להם מעל האדמה כדי להתבשם מכל נופי הזמן, וכמו תמיד בסתיו אני נפרד בצער מקיץ שעכשיו רואים את קצה סופו, ובין עלים צמאים אני עומד כמו נער בסקרנות לחורף שיבוא. אני זוכר תרנגול כפרות, ציפור קטנה, גד מלאכים מטיילים על קירות, מפה לבנה בחולך, בחולך. בסתיו תמיד בסתיו חוזרים אליי קולות שעם הזמן חלפו, עבדו כבר ואינם, והם נושאים איתם תמירות, חגו תפילות, והם נושאים איתם עולם שנעלם, אבל עמוק בלב נפשי תמיד חוזרת אל דוכנים של שוק וממתקי סוכר ומנסות רחוקות שאריות מסורת והרמונים של אש בטעם חורף קר.
זוכר תרנגול כפרות, ציפור קטנה על גג, מלאכים מטיילים על קירות. שבוע טוב לכולם. אנחנו עובדים עם הלפטופים, אז בלילה יש לנו על התנה, כולם מחברים, יש לנו מסכים איתך. מתחילים את המחשבים, למה כל המחשבות היום המחשבים? טוב, איזה חכם. שבוע טוב לכולם. רואים ושומעים אותי? שומעים טוב. שומעים טוב, מצוין. אז אני רואה ששבוע טוב, ואני רואה שכמעט כולם כבר הצטרפו, אני לא בודק. אם יש מישהו שיודע שהוא צריך להצטרף, אז נחכה עוד כמה דקות. ואם לא, אז פשוט נתחיל. אז... יגאל, אתה מקליט? אבנר אמר שמקליט, נכון אבנר? כן, כן. אבנר. מקליטים, שבוע טוב. שבוע טוב לכולם, שנה טובה. אהלן, טוב. אז הצוות הטכני שלנו מקליט בנגועות, ראו קודם את המצגת, נכון? תן לנו קמלות. רואים מצוין. מה זה? את המצגת לא. עוד לא רואים. עכשיו לא, כי עכשיו אני... עכשיו רואים את המנחה. אני הפסקתי אותה, רגע, להגיד שלום לכולם, אנחנו... עכשיו זה הקטע של... המינגלין. כן. אז רגע, בואו נגיד ככה, אם יש מישהו שיודע על מישהו שצריך עוד להגיע בדקות הקרובות, אז שיגיד, ואם לא, אז פשוט נתחיל, בסדר? יגאל, האם אפשר לאכול תוך כדי? אוקיי. כן. אוקיי. לא, לכבד את האירוע. אפשר להכין קפה. דובי, התשובה היא לא. כן? בסדר, אז לפני שאני אחזור למצגת שתלווה אותנו הערב, אז עוד פעם, ערב טוב ושבוע טוב לכולם. הייתי מוסיף גם חזרה לשגרה ברוכה של אחרי החגים, אבל זה לא לגמרי המצב כמו שכולנו יודעים. ממש היום, בשמחת תורה, לפני 10 שנים, נפטר סבא עמוס ונפרד מאיתנו. אני מניח במצב רגיל, בזמן רגיל היינו מתאספים כולנו, מכריו, מוקיריו, ניניו, וכל בני המשפחה למפגש, בוודאי קודם בבית העלמין בברקן, ואחר כך אולי באחת מתחנות חייו, אם זה והיו רבות כאלה, אם זה בכפר מרדכי, או ביקיר, או בדרך בורמה, אבל אנחנו בעידן קורונה, ונאלצים להיפגש מרחוק ולנסות להרגיש קרוב, זה נועה תרמה לי את הסלוגן הזה. והערב והאזכרה הם, כמו שכתבתי בסימן של סבא עמוס ואני, נספר על סבא עמוס כפי שאנחנו הנכדים הכרנו, או כל אחד מנקודת מבטו וזיכרונותיו, ואני מקווה ובטוח שזה יהיה מעניין. אני עכשיו אשתף רגע את המצגת. אשתף את המצגת, כן. לא, אבל יש פה 2. אז זה גדולה? טוב, רואים? אז אני פחות רואה אתכם עכשיו, אבל תגידו לי שרואים, רואים את המצגת? כן. מעולה? אוקיי. אז אני ככה אעבור בקצרה מה התוכנית. אז אנחנו נפתח בהזכרה, הייתי אומר אולי מקוצרת, במגבלות המדיום של הזום. נקרא, כמו בבית העלמין, פרקי תהילים, עמוס ונשמה. נמשיך עם אל מלא רחמים, לימוד קצר וקדיש. אחר כך סבא עמוס ואני, כמו שאמרתי, נספר על סבא עמוס שלנו, שהכרנו אותו. נסיים מחרוזת, קראתי לזה מחרוזת שירי סבא עמוס, שירים שכבר הפכו לקלט משפחתי,
אם זה צור משלו, בן 60 לפי הלוח, וסבא עמוס בן 80 במנגינת איזה אורקסטרה. אז הייתי קורא להם בקשות טכנולוגיסטיות, מהסיבה שאני מניח שכולנו בחצי שנה האחרונה מתורגלים בזום ברמה זאת או אחרת, ובכל זאת כולנו מודעים ליתרונות של הזום וגם למגבלות שלו. אז קודם כל, תשימו את כולכם במיוט. מי שמדבר, ייקח את רשות הדיבור וישחרר ממיוט, ומיד אחרי זה יחזיר. אני רשמתי ליד כל קטע מי הדובר הבא, ככה שתוכלו להתכונן ולדעת שתורכם בדרך מגיע. ישנם גם שני קטעי וידאו של נועה וענבל, ונגיע להם בהמשך. אני מקווה שהווליום יהיה מספיק טוב, אני אשים פול ווליום, אם יהיה איזה משהו אז תגידו. שבסוף הכי חשוב זה, כמו שכולנו כבר מכירים מעולם הזום, יש תמיד בלת"מים ועפים וחוזרים, אז ננסה, הבלנות וסובלנות זה שם המשחק פה. אז לא אמרתי שנראה ככה איך נתגלגל, ולקראת הסוף, אם יהיה עוד מישהו שירצה לומר משהו, קצר וקולע, כמו שכתבתי, אז כמובן נאפשר ונשמח. אז זהו, אז נתחיל עם פרקי תהילים. אני רשמתי פה... המצגת נראית כרגע מטושטש. אוקיי, זה רק בירושלים או בעוד מקומות? גם אצלנו היא מטושטשת, אבל אצלנו יש עליה קו קבוע שחור. לגמרי מטושטשת. מה הקו השחור הזה למעלה? אולי אפשר לדבר? זהו, רציתי לדעת אם זה רק אצלנו במחשב או אצל כולם יש פס שחור. לא, מטושטש, גם אצלנו. גם אצלנו מטושטש וקו שחור. לא יודע. מטושטש. אני חושבת שהבעיה היא לא במצגת עצמה, הבעיה היא בזום, זה קרה כאילו הרבה מצגות שהביאו בזום אז מה לעשות? הרע אומרת שיש בעיה כזאת הרבה פעמים במצגות בזום, הפס השחור. תראו, אז זה בדיוק, בשביל זה היה הפתיח בנושא, אני מציע שאם אפשר להתקדם ולראות, אז... נזרום. אז זה חשוב, ואולי, אני לא חושב שזה, אולי זה קשור לחדר שאני נמצא לב. אני אנסה אולי לעבור לחדר אחר אצלי, בבית, אולי הבעיה היא אצלנו. מטושטש ולא ניתן לקריאה. אי אפשר להקריא מה... רגע. תביאו את נוגה לחדר. עכשיו זה יותר טוב? לא. אז אני אצא, כמו שלימדו אותי, אנחנו נעשה תכבה תדליק, אז אני רגע... יגאל, אולי תקטין, אולי בגלל שאתה מגדיל. רגע, חיביתי, ואני מדליק שוב פעם. מקסימום אפשר ישר מהתנ"ך. רגע. אני הבן של אלוף העולם באלתורים, אז אנחנו ננסה רגע רגע. איך עכשיו? מה? אותו דבר. אותו דבר. בהתחלה זה היה יותר טוב, אבל עכשיו עוד פעם. היה רגע אחד יותר טוב, ואחר כך... בהתחלה זה היה טוב. כשאני נכנסתי לפני שעה, רק עכשיו זה מקולקל. זה תמיד, עשינו אבנר ואני ניסיונות, ותמיד במאני טיים זה, אבל אנחנו נתגבר על הכשלים הטכניים, שנייה. הכל יהיה בסדר. אבל אפשר בינתיים להתחיל ישר מהתנ"ך. רגע, אני... שנייה, עוד ניסיון אחד. אולי תשלח את המצגת בוואטסאפ לכולם.
הבעיה היא שהיא שוקלת 170 מגה, זה קצת בעיה. תהיה בעיה גם בהמשך, ככה שכדאי להבדיל. עכשיו רואים יותר טוב? רגע. דפדף, בדף הזה תמיד היה טוב. דפדף לדף עם הכיתוב. עכשיו יותר טוב. תעבור לטקסט. עכשיו יותר טוב. עכשיו? עכשיו בסדר. מצוין, מצוין. עכשיו הוא טוב. אז כמו שאומרים, לא לגעת. אז אני לא נוגע, אני רק עושה קליקים, וזהו. אז עכשיו תודה, אז בואו נתחיל. אז כמו שאמרתי, אנחנו נפתח בפרקי תהילים. אז כמו אמרתי, אמא, תתחילי ותורידי ממיוט, כל השאר שימו מיוט, וכל אחד לפי תורו או תורה ישחררו את המיוט ויקראו. אז אמא, תתחילי בבקשה. עשיתי משפט וצדק, הרוב. עשיתי משפט וצדק, בל תניחני להושקי. לא, מההתחלה. זה פשוט מחוק אצלי כאן. עשיתי משפט וצדק, בל תניחני להושקי. הרוב עבדך זה הצליל. עיניי כלו לישועתך ולאמרת צדקך. עשה עם עבדך כחסדך וחוקיך למדני. עבדך אני יבינני ואדעה עדותיך. עת לעשות לאדוני הפרו תורתך. על כן אהבתי מצוותיך מזהב ומפז. על כן כל פיקודי כל השארתי, כל אורח שקר שנאתי. מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי. מאויביי תחכמני מצוותיך כי לעולם היא לי. מכל מלמדי השכלתי כי עדותיך שיחה לי. מזקנים עדבונן כי פיקודיך נצרתי. מכל אורח רע קלעתי רגלי למען אשמור דברך. משפטיך לא סרתי כי אתה הורתני. מה נמלצו לחיכי אמרתך מדבש לפי, מפיקודיך אתבונן, על כן שנאתי כל אורח שקר. ויבואוני חסדיך, אדוני תשועתך, כאמרתך. ועיני חורפי דבר, כי בטחתי מדבריך. ואל תצל מפי דבר אמת, עד מאוד. כי למשפטיך התחלתי. וישמרה תורתך תמיד, לעולם ועד. ויתלך בהרחבה, כי פקודיך דרשתי. ואדברה בעדותיך נגד מלכים, ולא אבוש. ואשתעשע במצוותיך אשר אהבתי, ואשא כפי אל מצוותיך אשר אהבתי, ואשיך לחוקיך. תכבו כולם את המיקרופון, כולם לכבות מיקרופון. לא, כל פעם שיש שני מיקרופונים באותו בית, שומעים כפול. שכולם יהיו במיוט. סעפים שנאתי ותורתך אהבתי, סתרי ומגיני אתה, לדברך ייחלתי. סורו ממני מרעים, ואצרה מצוות אלוהי. שמחני כאמרתך, וחיה ואל תבישני משברי. סעדני ואשעה בחוקיך תמיד. סלית כל שוגי מחוקיך, כי שקר תרמיתם. שיגים ישבת כל רישי ארץ, לכן אהבתי עדותיך. סמר מפחדך בשרי וממשפטיך יראתי. יראתי. רבותיי, בבית שיש יותר ממכשיר אחד, אם שני המכשירים דולקים, אז גם כשהוא מוריד ממיוט כדי לדבר, יש הד. משדר? אותיות נשמה.
נר לרגלי דבריך ואור לנתיבתי, נשבעתי ואקיימה לשמור משפטי צדקך. נעניתי עד מאוד, אדוני, חייני כדבריך. נדבות פי רצנה אדוני ומשפטיך למדני. נפשי בכפי תמיד ותורתך לא שכחתי. נתנו רשעים פח לי ומפיקודיך לא טעיתי. נחלתי עדותיך לעולם כי ששון ליבי המה. נטיתי ליבי לעשות חוקיך לעולם עקב. נחמיה. שרים רדפוני חינם, ומדבריך פחד ליבי. שש אנוכי על אמרתך כמוצא שלל רב. שקר שנאתי ואתאהבה, תורתך אהבתי. שבע ביום היללתיך על משפטי צדקך. שלום רב לאוהבי תורתך, ואין למו מכשול. שיברתי לישועותיך אדוני, ומצוותיך עשיתי. שמרה נפשי עדותיך, ואוהבה מאוד. שמרתי פיקודיך ועדותיך, ככל דרכי נגדך. מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי. מאויבי תחכימני מצוותיך, כי לעולם עילי. מכל מלמדי השכלתי, כי עדותיך שיחה לי. מסכנים אתבונן, כי פיקודיך נצרתי. מכל אורח רע קלעתי רגלי, למען אשמור דבריך. משפטיך לא סרתי, כי אתה הורית לי. מה נמלצו לי חקורתיך, נדבש לפי. מפיקודיך אתבונן, על כן שנאתי כל אורח שקר. הורני אדוני דרך חוקי, ואצרה נא עקב. הבינני ואצרה תורתך, ואשמרה בכל לב. הדריכני בנתיב מצוותיך, כי בו חפצתי. הנו ליבי אל עדותיך, ואל בצר. העבר עיניי מראות שווא, בדרכך חייני. הקם לעובדך אמרתיך, אשר ליראיך. עבר חרפתי אשר יגורתי, כי משפט טובי. הנה תאהבתי לפקודותיך, בצדקתך חייני. נמשיך רגע, המצגת הרי לא נוסעת לי. אוקיי, רגע. אבא? אל מלא רחמים, שוכן במרומים, ממצא מנוחה נכונה בצל כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים, כזוהר הרקיע מזהירים, את נשמת אבינו, סבנו, עמוס בן משה ושרה, שהלך לעולמו, בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמתו, בגן עדן תהא מנוחתו. לכן בעל הרחמים יסתירהו בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתו. אדוני הוא נחלתו, וינוח בשלום על משכבו, ונאמר אמן. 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 אלי? שבוע טוב וחורף טוב, שומעים אותי? מצוין. יופי, אנחנו נלמד לימוד קצרצר, במטרה לאפשר אמירת קדיש דרבנן על ידי הבנות, ובמטרה, אני מקווה, להיכנס לדמות קצת. נלמד בסך הכל פסוק אחד בספר קהלת, עם פירוש אחד, פירוש שמופיע בספר הדרשות של החתם סופר. ובכן, הפסוק שלנו הוא, כמו שאתם רואים פה על המסך, ויתרון ארץ בכל הוא, מלך לשדה נאבד.
מה רוצה הפסוק הזה? מה המלך, הוא עובד בשדה, יש יתרון לארץ? מה הכוונת הפסוק? כידוע, קהלת, שלמה המלך, מסתכל על העולם, על החברה, על החיים בכלל, במבט מאוד מריר וביקורתי, ויש לו כל מיני תובנות. אז מה הוא אומר כאן? מסביר החתם סופר, כשאנחנו מסתכלים על החברה האנושית, כפי שאתם תראו, זה לא משנה אם זה החברה של שלמה המלך לפני 3,000 שנה, או החתם סופר באירופה לפני 250 שנה, או אפילו אצלנו היום, יש ריבוד חברתי די ברור. יש מלך או שליט שיושב בראש הפירמידה, יש לו שרים, סגני שרים, להם יש משרדים עם מנכ"לים, עם ראשי אגפים, והם שולטים בצבא של פקידים, ויש מתחתיהם כל המערכת הכלכלית, אלה ההון הבנקאים שמממנים את הפעילות, שהפעילות מתרכזת בעצם על ידי הסוחרים, והסוחרים מכתיבים לתעשייה ולחקלאות מה בדיוק לייצר, ויש מובילים שמסיעים את זה במערכת תעבורה וכולו וכולו. אומר רבותיי, זה בעצם עולם הפוך, ובסוף בעצם איפה השרשרת נגמרת, נסתכל אולי ברמה של אדם בודד, אז יש את אותו מוביל שמודיע לחקלאים, מחר בבוקר בשעה 5 תהיה פה מוכן, אני מעמיס 2 טון עגבניות שתוכל לשלוח לשוק. אלה בתחתית הפירמידה. אומר החתם סופר, זה בעצם אבסורד, זה עולם הפוך, כי בעצם מה הדבר הבסיסי ביותר, מה הצורך הקיומי ביותר של כל בני אנוש? מזון. מי מייצר את המזון? מי דואג לקמח, ללחם, לפירות, לבשר, לביצים? החקלאים. אלא מה? החקלאי הוא לא יכול להסתדר לבד, הוא צריך כלי עבודה. אז יש מי שמייצר לו את כלי העבודה, הוא צריך להוביל את התוצרת, יש מי שמוביל את התוצרת. צריך סוחר שימכור את זה בשוק. אם יש סוחרים, הם צריכים אשראי, אז צריך בנקים. יש בנקים, יש סוחרים, אז גם יש בטח גנבים, אז צריך משטרה, צריך חוקים, וכן הלאה וכן הלאה, ובסוף למעלה, בתחתית בעצם של הפירמידה, נמצא המלך. אז בעצם בסופו של דבר, המלך הוא זה, כמו כל הפירמידה, שלשדה נאבד, הוא בעצם כפוף לשדה, כשמסתכלים בראייה נכונה על החיים. למה נראה לי שזה קשור מאוד לדמותו של עמוס? כי עמוס קודם כל היה לא רק חקלאי גאה בהצלחותיו הרבות מאוד, יש לומר, אלא גם בעצם הערך של חקלאות, והערך של העבודה בכלל, שבבית של עמוס ואראלה היה בולט מאוד, כידוע לכולנו, ועמוס גם, אבל להבדיל מהרבה חקלאים ואנשים אחרים, להבדיל אולי משלמה המלך והחתם סופר, שראו את התמונה שציירתי, הוא תמיד הדגיש את האבסורד הזה של עבד כי ימלוך, של מלחכי פנחי, של אוכלי חינם, כל זה עוד בטח יופיע בשירים ובסיפורים בהמשך, אבל מה שעומד מאחורי זה, זה בעצם ההסתכלות הנכונה, כאמור, על העולם, על ההיררכיה. אם בכלל ראוי לסדר את העולם לפי היררכיה, זה כבר שאלה נפרדת, אבל אם בכלל, אז בבסיס, במקום הכי חשוב, נמצאים החקלאים. ואני חושב שאפשר פה לסיים. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני יחפש למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. קדיש. רגע, כולן יחד אולי. 3, 4 ו... גדל, מאיר רבה, ועמד חילוטי, וימליך מלכותי, ויצמח פורקנה, ויקרב משיחי, ויחון וחיה לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יש מרבם ברח לעולם ולמר ומיה. יש מרבם וברך לעולם ולמיה. ברח, וישתבח, ויתפאר, ויתהדר, ויתעלה, ויתהדר, שמי וקדשה, לעם מכל ברכתה, וקדשה שירתה, ושפחתה ונחמתה, תעמולת העלמה, ואמרו אמן. יהא ונשמיה בחיים עלינו על כל ישראל ואמרו אמן. עושה וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. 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 וואי, עד עכשיו אני בסרט.
טוב. איזה מצחיק אני בהזכרה של סבא של בעלי. לחזור למיוט, לחזור למיוט. לא עושים כרגע. עושים לא, בזום. כולם פה, כל הנכדים. מדברים על המצב. תחזירו בבקשה לזום. תודה לכל מי שקרא ולימד ולאחיות ש... רק, עכשיו אני חושב שזה אצלך? امبارح بالليل كمان מי זה הרעש? מי זה עפרה? זה אימא? لحظة كان عنده 26 תתקשרי לאמא ותגידי לה ש... תתקשרי לי, אני לא אתחיל עד אז. טוב, תודה לכולם עד כאן. כמו שאמרתי, סבלנות וסובלנות, אז התגברנו גם על נושא המיוטים, ונעבור לחלק השני. לספר על סבא עמוס ואני, ככה קראנו לחלק הזה. נפתח עם נועה. נועה, את איתנו? כן. מעולה. אז גם דיברתי עם נועה ביום חמישי, לא זוכר מתי, ואמרנו שנועה תפתח לעצמה, אבל בעצם לכולם, אז בבקשה נועה. אוקיי, אז אני רוצה להקריא קטע קצר מתוך הספר אחוזת החוף של אמיר גוטפרוינד, שגם הוא זיכרונו לברכה, מ-2002. סבא מת, אדם הופך לזיכרונות. בבת אחת כל מה שהיה אפשרי בשבוע הבא כרגיל, יותר לא יהיה. מעתה ולתמיד, חוטי הזיכרונות ילוו אותנו. קצה אחד ברגע מותו של סבא, וקצה שני הולך עמנו לאן שנלך. סבא יהיה נתון לחסדנו. עם השנים, אלה יבואו, יסתבכו חוטי הזיכרון, יקראו, יתלשו. מה שנשווה זה עם זה בעוד 20 שנה, לא ידמה לסבא. אז הקטע הזה אומנם נכתב קרוב לרגע הפרידה, לרגע המוות בסיפור אחוזת החוף. אנחנו כאן הערב בעצם, כמו שכתוב בקטע, 20 שנה אחרי, אמנם 10 לא 20, אבל זה בהחלט פרק זמן ניכר שעבר. אז סבא שיעלה כאן הערב, הוא לעולם לא יהיה הסבא החי שהיה לנו, אבל הוא בעצם אוסף של זיכרונות ממנו, קטעים וקרעים מתוך הזיכרון. וזה בעצם מופיע של ההזכרה הערב. לא נספר כאן את כל הביוגרפיה העשירה והמכובדת שלו, גם לא עלילות גבורה וחרב, עליהם רבות דובר ועוד ידובר, ואפשר גם לחזור להקלטות שלו, שמספר את סיפור חייו, שדרך אגב עוברות עכשיו תמלול, אלא בעצם נדבר על מה שיש לנו כרגע בזיכרון שלנו ממנו, וכדי לתת במה לכמה שיותר נכדים, אז זה גם יהיה זיכרונות קצרים וקטעי זיכרון. אז אפשר לעבור לשקופית הבאה, של יגאל, אתה יכול להעביר הלאה לשקופית שבחרתי. בעצם זה קטע, זה איזשהו סרטון קצרצר של סבא, בואו תשמעו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו, והתקין לו ממנו בניין ידי עד. ברוך אתה אדוני יוצר האדם. אמן. בא לי גם להגיד אמן. אני בחרתי להביא את הקטע שלו מברך את אחת משבע הברכות בחתונה שלי, דווקא בלי לדבר כרגע על החתונה שלי ועל המעמד עצמו שהיה מרגש וכבודו במקומו מונח, אלא בגלל שהקטע הזה, הקטעון הקטן הזה, מזכיר לי את הדרך שבה סבא קידש. מטבע הדברים אין לנו הקלטה של סבא מקדש או עושה הבדלה
או קורא את ההגדה של פסח, בגלל שכל אלה תמיד נעשו בחגים ובימים טובים או בשבתות שאי אפשר להקליט. אבל היה לקטעים מהסוג הזה טון, אינטונציה, ואפשר לומר גם איזשהו פאתוס מסוים שהיה שמור לטקסטים מהסוג הזה ולטקסים מהסוג הזה. אז זה ככה קטע ראשון שמצאתי לנכון להביא כדי להיזכר במשהו שהיה ואיננו כרגע. לא נשמע שוב בצו המקדש, וגם לא מברך באירועים או בבריתות, שמחות. והתמונות הבאות, שתי התמונות האלה, רגע, אני אקטין את עצמי שגם הילדים שלנו יראו. רגע, אוקיי. אז ככה, כשאדם הולך לעולמו, אז הולכת איתו בעצם הוויה שלמה של כל סביבת החיים שלו. הנוף כאילו משתנה כשהוא הולך. הוא נפטר וגם הסביבה שלו הולכת איתו. אנחנו רגילים להצטלם תמיד ברגעים מאוד מיוחדים, באירוע מרגש, בנוף מיוחד, באיזה טיול גדול, אבל כמה פעמים בעצם יוצא לנו להצטלם בסלון ביתנו או סתם במרפסת, ואלו בדיוק פה בתמונות הסלון והמרפסת שנעלמו מחיינו כשסבא נפטר. הנוף שלו, החברים שלו, הסביבה שלו, שבסופו של דבר מאוד מייצגת את מי שהוא. הבית על הריחות שבו, הצלילים, המראות, ריח המקרר עם המלפפונים החמוצים שהוא היה כובש אותם, והמאכלים הטובים והמטורלנים היטב של יפה. שתי התמונות האלה של ביקורים שונים בסתם יום של חול מעלות בי את הזיכרונות האלה. אחת על המרפסת עם יערה ועודד, אני זוכרת אפילו שעודד, יפה וסבא שלחו אותו לרדת למטה, אל הבוסתן, רק להיזהר מנחשים. כן, זוכרת. אז זה בתמונה הימנית, ובשמאלית זה עודד קטנצ'יק, בין איזה שנה וקצת, ואני לא מופיעה כי אני המצלמת, אבל באנו יחד, גם אפרת וסמדר, ואני ועודד לבקר את יפה וסבא, וזה התמונה מסלון ביתם. אז הבא בתור, יגאל, תורך. תודה, נועה. אוקיי, אז אני עד סוף הזה אני אלמד איך מעבירים פה שקפים. אוקיי, אז אני בחרתי, דובי תתכונן, אז אני בחרתי לדבר על גביע, אמרתי שאפשר לשלוח תמונה עם סבא, יש לי לא מעט תמונות עם סבא, אבל בחרתי לדבר על גביע קידוש ועל גביע של בן אנד ג'ריס, גלידה, ולא בהכרח יש ביניהם קשר, אבל אני אתחיל עם הגביע של הקידוש. זה גביע של סבא, שקיבל מסבא שלו, סבא אליעזר, ואני קיבלתי אותו בחתונה שלי ושל עפרה, ואני מרגיש שזו זכות מאוד גדולה שיש לי אותו ושאני משתמש בו. אני אגיד שבעצם זה הגביע הקידוש שאנחנו עושים עליו את הקידוש, כל שבת, כל חג, ליל הסדר, והוא מאוד יקר לליבי. וזה בעצם איזשהו, אמנם חפץ, אבל זה זיכרון תמידי שהולך איתנו. מעבר לסיפור המיוחד שלו, תחשבו, זה כבר 150 שנה, אני חושב, סבא של סבא, וכמו שנועה הזכירה קודם, זה מזכיר את האינטונציה המיוחדת של סבא, שאגב גם כמוני לא היה מוזיקלי במיוחד, בקידוש ובהגדה של פסח ובכל ארוחות השבת והזמירות וכולי, ואולי נגיע לזה גם בהמשך. אז זה לגבי גביע הקידוש, ולגבי גביע של בן אנד ג'ריס, אז זה פשוט מחזיר אותי לאיזה זיכרון ילדות שחשבתי לשתף איתכם, שבו סבא ואני נוסעים בטנדר הלבן המפורסם, וזה היה מכפר מרדכי, בדרך בטח לקחת ביצים או להחזיר ביצים או להביא למישהו באזור, סבא ואני עוצרים בתחנת הדלק בכניסה ליבנה, שבמשפחה עד היום קוראים לה יבנה, וקונה לו ולי גלידה, ואני כמעט בטוח, הייתי ילד, אני לא יודע בדיוק, אבל אני כמעט בטוח שזה היה בן אנד ג'ריס, שרק אז נכנסו לארץ, וזה היה הסניף הראשון שלהם.
וזה ככה זיכרון ששמור אצלי. בכלל סבא, הוא היה אוכל בריא, או לכאורה היה אוכל בריא, כל בוקר לבן ועגבניה ומלפפון שלמים ולא חתוכים, אבל כמו כולנו, הוא גם היה שובב לא קטן בענייני שוקולדים, עוגות וגלידות, וזה סיפור קטן שבחרתי להביא בהקשר הזה. אז זה לגבי הגביע. אני לא יודע אם רואים אותי? כי אני לא רואה את עצמי, אבל זה ממש הגביע, אם אתם יכולים לראות, ונמצא איתנו. דובי? אליך דובי. אהלן, שלום וברכה לכולם. אני דובי. בחרתי להביא תמונה של סבא מרכיב אותי על גבי הטרקטור, כפר מרדכי. אני הייתי לא צעיר הנכדים, צעיר הנכדים במשפחת שמיר, וסבא פה מרכיב אותי. זה עוצר לכולם. סבא מרכיב אותי על הכף של הטרקטור. זה היה רגע, אני חושב שאפשר גם לראות במבט שלו, אם תסתכלו היטב, רגע של רוך ומתיקות, וסתם סבא כיפי. לא בטוח שתמיד חווינו אותו באופן הזה, אלא אני חושב שאולי יותר דמות קשוחה, אלמחניקית, כמובן איש עבודה. פה אני חושב שיש תמונה של פשטות, כיפיות, סליחה על המילה, אם זה לא מסתדר למישהו, ונחמדות ורוך. זה התמונה הספציפית הזאת מבחינתי משקפת. כמובן היו עוד הרבה פנים, אפיונים שונים לסבא. זהו, זה מה שבחרתי להביא לפה. זהו, שבוע טוב. תודה על הארגון של הערב הזה, בהזדמנות זו. טוב, תודה דובי. אני רק אשוויץ שאני עוד זכיתי לנהוג על הפרגזון האדום הזה. טוב, אנחנו נעבור לענבל. ענבל לא נמצאת, אבל שלחה סרטון. אני אומר מראש שהיא מדברת קצת חלש, אז אני אשים בפול ווליום ותנסו להשתיק רעשי רקע כדי לשמוע. אז בבקשה, ענבל. ב-4 התחיל המואזין לשיר בקול עמום אי שם. לא ידעתי מאיפה בא, וגם לא שאלתי. כל מה שידעתי היה הבית ויושביו, כמה שכנים, הבוסתן הסבוך. עבדי למטה מעבר לגדר נמוכה, עיר לבנה חדשה מנצנצת באור כמה ערים ממול, הים. מדהים, אבל מהמרפסת אפשר היה לראות את הים. אמרו עליה תמיד שהיא המרפסת המשקיפה על הנוף היפה ביותר בארץ. נדרכתי, אבל הבית נשאר שקט. רגילים שם להדי קריאות וצלצולי פעמונים במרחק. הגעתי בערב שלפני כדי להיפרד. זכורה לי במעומעם נפלית ללא גיל שפתחה לי את הדלת, וזכור לי לילה חבוט חלומות. את המזרן פרסו מתחת למיטה הגבוהה מיד שרה. באמצע הלילה סבא התעורר ורטן, בהתחלה מעט ומהר מאוד בקול רם. ביקש בכעס שאחסה אותו בשמיכה והקים מהומה כשחשב שאני מתמהמת. לא עזרה, לא שמיכה ולא שתיים. התגוננתי, התקפלתי. יפה ירדה בדחיפות למטה וגערה, עמוס, מה אתה צועק ומאיר את כולם? והוא השתתק מיד, נרגע מהנוכחות ותשומת הלב. נשכבתי שוב, וכמו ילדה קטנה המשכתי להקשיב בפחד, מוכנה לזנק בכל רגע. אבל הוא המשיך לישון, מדי פעם נאנח. נרדמתי כשכבר עלה האור.
האוטובוס מתל אביב היה מוריד אותי בצומת הכניסה לאריאל, ושם בתחנת הדלק הייתי מחכה לוולבו הלבנה הגדולה שלו. וולבו כזאת הצילה את חייו בתאונה, שעה עברה עד שהצליחו לחלץ אותו ממנה. הרגל נפגעה ואת הוולבו נשבע שבחיים לא יחליף, על אף גודל השמשה שלא ניתן למגן. מאז היה הסבא והמקל. בדרך היה נוסע וממטיר עקרונות וסוגר חשבונות. באחת הפעמים האחרונות סיפר איך חקרו באישון לילה הוא וכמה חבר'ה צעירים את כל מטע הזיתים שבסיבוב הכפר הערבי, כי שם נהגו להסתתר, או אולי היו עלולים להסתתר, זורקי אבנים. לא ידע. בכניסה להתנחלות עמדה המדגרה, עליה התנוסס בגודל מוגזם שמה של סבתא אראלה. כבר לא היו השקוביות והשבילים הישנים. כבר לא שבתות וחגים במיטות צרות של 70 סנטימטרים בבתים זרים של שכנים שנסו לעשות שבת במקום אחר. כילדה פחדתי ללכת בשבילים ולשרוק. לא ידעתי אם מותר לשרוק בשבת. מה רציתי אז לשרוק? עכשיו לפני הכניסה אפשר לפנות למאחז החדש. שם שרתי פעם לסבא את יצאנו את, והוא החמיא לי על הסמלה הפרחונית הצרפתית, ואני הייתי גאה. וכשנכנסים, מיד הפנייה לשכונת הווילות החדשה. אחרי ארוחת הערב, יפה הייתה הולכת לחדר השינה, ואנחנו היינו יושבים במטבח אל תוך הלילה ומדברים. על מה דיברנו? מה סיפרתי לו? תמיד היו לו ביד סכין ופרי, ותמיד דיבר על 10 שקדים ביום, באשל, על אמא שלי, על אהבה ומשפחה ופסיכולוגיה. מי ידע כאן אז על פרויד, היה תמיד מתגונן. ודיברנו גם על פוליטיקה. ודאי הנהנתי, ודאי רציתי לשמור עלינו. לא ידעתי אז את מה שאני יודעת היום, לא רציתי. כשהיה בן 70, שרתי לו בפעם הראשונה, ומשירת העשבים המשכתי לשיר תמיד, והם תמכו בשניהם כשהחלטתי לעזוב ללמוד, כל אחד בדרכו. סבא היה ענייני, אבל תמיד הוסיף בכתב היד היפה שלו כמה שורות, ואני זוכרת שהיה חותם באהבה. הילדות שלך התחתנו עם ערבים. הייתי שומעת את הצעקות דרך השפורפרת, ואחרי שנרצח רבין, ריחפו מעליו שדי הספרים שעזר לממן ולהפיץ. מעולם לא באנו בחשבון. דם זה לא מים, אמרה תמיד סבתא, ובשביל שלום בית יש אלה שמאמינים שעדיין צריך לשתוק. אבל מה קיוויתי אז לענות? כשהתעורר באותו הבוקר, הוא היה מפויס יותר, וכשעברו השעות והגיע הזמן להיפרד, ראיתי אותו מתעשת ונמתח. התיישבתי לידו והוא דיבר. הוא דיבר אליי ועליי, ואמר לי דברים שידעתי שלא ידע לחזור עליהם. דיבר על אהבה וזוגיות, ועל בחירות, דיבר על פשרות ועל חלומות. הוא דיבר איתי על מוזיקה. הוא מקשיב לי כבר שנים ויודע שאת הדבר שאני רוצה להגיד אני לא אומרת. עוד אמר משהו חריף על סוסים. הוא אמר שצריך להמשיך ללכת קדימה במאמץ ואמונה, בלי להסתכל ימינה ושמאלה. אולי אמר שרק סוסים הולכים קדימה, בלי להסתכל מה קורה לצידם, ובלי לבחור בנתיב. הוא היה ברור, הוא היה חד קטר, וזה כאב, וזה היה גם מאוד נעים. החזקנו ידיים, וכבר כשדיבר ידעתי שוב שלעולם לא אוכל ממש לזכור את מה שאמר. וכשסיים ואמר שהוא אוהב אותי, ואני עניתי בחזרה, התעייף פתאום נורא ונשמט ממני. כאילו הטלתי עליו דבר סנטימנטלי שלא רצה להחזיק בו עוד. כבר לא יכול היה להכיל את הקרבה והריכוז, ונפרדנו. יותר לא ראיתי אותו, וללוויה ולשבעה לא באתי. אמא חיכתה לי בסלון, ונסענו חזרה לתל אביב. ידעתי מיד שלא הייתה לי מעולם שיחה שכזאת עם אף אחד, אבל לא הייתי בטוחה איזה דבר נפל בה. טוב, תודה לענבל שכאמור לא איתנו, אבל שלחה את הקטע הזה. אני אעביר לשרון. שרון? שנייה.
לא. תגנוב. אתה יכול להגדיל את התמונה? מסביר שזה מונע כניסת מזיקים. בעונה לא פעם באנו לקטוף יחד עם סבא תאנים, גרנו קרוב, זה היה טבעי שקפצנו לקטוף יחד עם סבא, וסבא היה מסדר את התאנים מאוד בקפידה בארגזי פלסטיק קטנים, נספקים קטנים, משומשים שהוא שמר למטרה הזאת, ואני זוכרת כמה פעמים, אולי 2 עונות, שסבא שלח איתנו למכירה במרכז המסחרי באלקנה, תאנים שלו, הוא שלח אותם עם יחס מאוד אוהב, ונקב מחיר שמתחתיו אסור לרדת. אנחנו הכנו דוכן ועמדנו, דוכן לממכר תאנים, ועמדנו ומכרנו, ניסינו לפחות למכור את התאנים באלקנה, אבל תושבי אלקנה לא היו להם הסנטימנטים שלנו ושל סבא, לתאנים האלה, ולא ידעו להעריך, ואני זוכרת לפחות פעם אחת שבסוף אנחנו קנינו את כל התאנים ולא גילינו לסבא. נזכרתי וביקשתי מאמא שיר שהיא כתבה בנושא ליום הולדת שעשינו לסבא, אני לא זוכרת איזה יום הולדת זאת הייתה, אז בזמנו בצריף של תמרי בחוות יאיר. אז אני אקריא לכם את השיר היפה. אני תאנה מזן משובח. הגעתי לעמוס מאוניברסיטת אל-נג'אח. הביא אותי נופל, קונה אפרוחים, כייחור די מסכן, אך עם המון שבחים. גדלתי, צמחתי ביד אמונה, עם הרבה אהבה כמלכת הגינה. תשומת לב מלאה, זהו כל הסיפור. טיפולים לא חסך, פדיקור, מניקור. בטרם חנתו פגותיי, פיתח הסמדר, עטפני ברשת מפני הזבוב האכזר. ואם היו הפגות קצת קטנות רחמנה ליצלן, מריחת שמן זית קיבלתי בישבן. וכך התפתחתי יפה להפליא, והגיעה העת לתת את הפרי. אני אדישה לא נשארתי, תאנים מתוקות מדבש כגמולו השבתי. וכאן רבותיי התחיל הרומן, הוא התחיל להסתובב סביבי כל הזמן. ואם אתבטא בגילוי לב, חשתי פתאום שיש לי מאהב. לא תאמינו, רק השחר מפציע וכל מקלותיו לאוזניי כבר מגיע. מביט מסתכל בי בגאווה לא מוסתרת, תואם תאנה עוד אחת ואחרת, וכותב ואורז עם הלחי למעלה, וחושב אולי טוב יותר כשהלחי למטה. כך נוהג רבותיי משוגע לתאנים, מסתכל מהצד חושב שמדובר בפנינים. לסיכום מצבי דהיום, הגעתי משכם לא בזכות השיבה, רק בזכות עמוס חובב תאנים מושבע, ואגלה לכם, יש לי כבר בנים בכל הסביבה. לאנשים אחראיים הוא מעביר ייחורים, עם קבצי הנחיות והמון הסברים. וכדי לוודא את המשך הדורות, מטלפן מוודא איך בוצעו ההוראות, ואם רק לוח הזמנים מאפשר, מעדיף להיות במקום לבקר, כי ידוע שהיום פחתו הדורות, והצעירים פשוט לא יודעים, לא מבינים, בוודאי לא בתאנים. לכבוד יום ההולדת אני מודה ומברכת, עוד שנים רבות של עבודה מפרכת. וגם אם יפה מעט מקנאה, היא תבין לבסוף שזו הדרך להגיע לגיל 20 ו100. יהי זכרו של סבא ברוך, ואני מאוד מתגעגעת אליו. תודה שרון.
רוני? רוני? האם שמע תבור? אוקיי, שומעים אותי? שומעים, כן. טוב, אז כמובן מאוד מרגש, ואתם ככה נכנסים לפרטים ואנקדוטות, שלפתם מנבחי הזיכרון מדהים. אני מצטרפת כמובן, הצפתם זיכרונות גם אצלי, כל מי שדיבר עד עכשיו. אז הזיכרונות שלי מסבא הם באמת באותו עולים בקנה אחד עם מה שכבר תיארו כאן. אי אפשר לומר על סבא שהוא היה בליין או ליצן, אבל לקחתי כאן איזושהי תמונה דווקא עם הלל, בפתיה של אבא ואמא במעלה אדומים, איזה שהם שתי תמונות שצולמו ברצף. אני חושבת שכל הרוח של סבא בא לידי ביטוי כשהגיע דור הנינים, כל יצא החוצה, וככה רואים בתמונה, אני חושבת ככה את הבאה הזאת, הרכה של סבא, ואת איזושהי אינטימיות שהוא יצר פה עם הלל, וממש אפשר לדבר ממש אפשר לנחש שרגע אחד קודם הוא הזיז גם את האוזניים. ככה, לצערי אין הרבה תמונות, אבל אני חושבת שיש פה משהו שעובר חזק, ומה שעוד בתקופה הזאת של תקופת הנינים, אני חושבת שיצא, ככה התגלה או יצא לאור, זה לא רק, כמובן כולנו יודעים, עד כמה סבא היה איש של ערכים, אבל אז כשהלל נולדה גיליתי שהוא לא רק איש של ערכים, הוא גם איש של ערכים תזונתיים. קיבלתי ממנו את הספר, ממנו ומסבתא יפה את ערכם התזונתי של המזונות. יכולתי לשבת ככה ולחשוב טוב איך אני מזינה את הילדים, את הלל, מה מכיל כל דבר, מה תורם כל דבר לגוף. הכל היה ככה בהמלצות ובטיפים של סבא, שאפשר היה ככה לשמוע וללמוד ממנו לא מעט, כמו בהרבה מאוד תחומים. אז ככה אני מוסיפה פה לארסנל גם את ההיבט הזה. וזהו, משאירה עוד קצת זמן לדוברים האחרים. אז תודה שוב על הערב הזה, ויהי זכרו של סבא ברוך. תודה רוני. אבנר? אבנר. אהלן. קודם כל כיף להיות איתכם. ניסיתי להעלות כל מיני פלשבקים מסבא, בעיקר מן הילדות המוקדמת בכפר מרדכי. נזכרתי בימי שישי, ירדנו עם סבא לפרדס, לקטוף תפוזים עם הטרקטור שראינו קודם, וכל מיני תיקי חקים מרופטים כאלה, שאיתם כתבנו את התפוזים. משום מה עלה לי גם עזרא הפקח, עוד גיבור ילדות ממועצת אלול. הוא היה מגיע לביקורי פתע, לראות שהמדגרה עומדת במכסה שהוקצבה לה. אני לא זוכר בדיוק את כל הפרטים, אבל אני זוכר שהייתה התרחשות סביב הביקורים האלה, והיה כלפיו, אפשר להגיד, בוז ופחד. והיה גם שיר שסבא היה שר עליו, שאני לא זוכר את המילים שלו, אני זוכר את המילים, אבל לא כל כך את המנגינה, משהו כמו, הכל למען עזרא, עזרא הפקח. זה היה במנגינת, סליחה שאני מתפרץ, אתה ואני כתבנו במנגינת של זרעים של מסטיק. הכל קרה בגלל עזרא, עזרא הפקח. אז תשאיר את זה. אני ניסיתי, אני זכרתי את המילים, אבל לא. וזיכרונות משבתות, יושבים בפינת האוכל שעל יד המטבח, סבא הרבה יותר נינוח, הרבה דיבורים על פוליטיקה וענייני השעה, שאהבתי להקשיב. עוד שיר בלי מנגינה מסודרת שאני זוכר מהשבתות האלה, זה היה משהו כמו, גם את זה אני לא זוכר את המנגינה, אז יגאל אתה יכול לעזור לי, בירה בירה ונשירה. אני זוכר את סבא ששר את זה בצוהל. סבא היה
צבר מחוספס, והמילה יידישקייט לא כל כך נדבקת. אבל אני זוכר שהיה לו מאוד חשוב לשמר וללמד אותנו את זמירות השבת של סבא שלו, סבא אליעזר. סבא אליעזר היה סוחר והסתובב בשווקים באירופה. היריד הגדול בלייפציג שבגרמניה התקיים פעמיים בשנה, והיו מגיעים אליו המון יהודים, ובשבתות, לא היה מה לעשות, היו סוחרים במנגינות וזמירות שבת. למשל, יא ריבון עולם, עולם ועולמיין, ט"ו מלכה, ט"ו מלכה, מלך מלכיה. שירי שבת, שירי שולחן שבת, זה עוצמה, אתה מצליח לשבת לסעודת שבת עם סבא שלך וסבא של סבא שלך בברודי, ממש מריח את הצ'ונט והארינג, זה ממש מחיי המתים כפשוטו. והמנגינות האלה בואו לא בדיוק יצירה מוזיקלית ולא כל כך קליטות, אבל כמו שאומרים, היו יפות ממנה, אבל לא היו יפות כמוה. זה שלנו. זכיתי להיות עם סבא לבד בבית החולים באחת השבתות, בבית החולים תל השומר, באחת השבתות האחרונות. הוא כבר היה די מוטש וסבל מאוד מהפצעים בפה, היו לו בעיות בריאותיות גדולות יותר, אבל הוא אמר לי, שכשהכל ייגמר והוא יחזור הביתה וישכח את הכל, את הפצעים בפה הוא לא יצליח לשכוח. אז אכלתי לידו סעודת שבת מאולתרת, ובשלב מסוים התחלתי לשיר את הזמירות האלה, וסבא חייך ואפילו הצטרף אליי בלחש, וגם אתם מוזמנים להצטרף. אז אתם יכולים להוריד את המיוט. איבנה, איבנה. גוואלד, גוואלד. עיר ציון, עיר ציון, תמלא ושם נשיר, ושם נשיר, מי שלא אחר בכל אמוני תבנו באותם ידר ברדו איי ביי אני ממש מתרגשת. איי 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 איי. איפה הארין? אבנר. כן. טוב, אני סיימתי בזה. תודה. התמונה מדברת בפני עצמה. אתה אמרת על עמוס שלנו. התמונה מדברת בפני עצמה, מערב שבת האחרון, אגב, את הגביעים הקטנים האלה, אפרופו גביעים, את הגביעים הקטנים האלה גם קיבלתי לאירוסין, גביעים שהיו של סבא משה, אפרופו סבא אליעזר. טוב, הבא בתור. טוב. תודה, אבנר. חייב להגיד שהזום הוסיף ארומה מעניינת לזמירות האלה. טוב, נעבור לסמדר. סמדר? כן. אני ככה ניסיתי להיזכר בכל מיני
זיכרונות שהיו לי מסבא, וצפו לי ככה 3 תמונות זיכרון קצרות, שאני אשתף אתכם, ונראה לי שהן בעצם מאוד מאפיינות את סבא. מכל תמונת זיכרון כזו אפשר בעצם להבין עוד איזשהו ככה שכבה של, להכיר עוד שכבה של סבא, ואני פשוט אגיד אותם אחת אחרי השנייה, קצרצרות. אז זיכרון אחד שיש לי זה בעצם שלקראת הלימודים, הוא שאל אותי מה אני רוצה ללמוד, ואמרתי לו שאני רוצה ללמוד עיצוב תעשייתי, וזה היה נראה לו כמו משהו שבעצם אין כל כך מה לעשות איתו, ובעצם השיחה התגלגלה למה אפשר לעשות עם זה, למה תעשי עם זה, למה ללכת ללמוד משהו שבעצם אין מה לעשות איתו. זה זיכרון אחד. תמונה אחרת שיש לי זה בעצם מהגיל של היסודי, תחילת יסודי, באיזושהי שבת שסבא ויפה באו אלינו, לאבא ואמא, והיה איזה עניין סביב המזגן, עבד, לא עבד, אני לא זוכרת, אבל סבא התקיל אותי ככה ושאל אותי איך עובד המזגן, בעצם איך פועל מזגן. לא ידעתי לענות, ואני מאוד הובכתי מזה, שבעצם אני לא יודעת את התשובה. אז זאת תמונה נוספת, ותמונה שלישית שיש לי זה מאיזשהו ביקור שאני ואמא נסענו להכיר. אני גם חושבת שהייתי יחסית בגיל יסודי צעיר, ונסענו לאריאל המכולת, וסבא אמר לי שאני יכולה לבחור ממתק אחד, אבל שהוא יהיה תוצרת כחול לבן. אז ככה, מהשלושה קטעים האלו, מהשלוש תמונות האלו שיש לי ככה זכורות לי, אני חושבת שאפשר ממש להבין שסבא היה קודם כל מאוד בן אדם של תכלס, גם ישיר, אומר לך בפנים את מה שהוא חושב, וגם מאוד מעשי, ומאוד ככה בן אדם של תכלס, וגם של ידע. אני חושבת שהוא ממש מבחינתי זכור בתור בן אדם שיודע המון, ומעודד לסקרנות, לשאול, להבין, לדעת. ודבר אחרון זה שהיו לו ערכים מאוד מאוד ברורים, גם אם הוא נוסע למכולת עם נכדה וקונה לה איזה ממתק, עדיין הערכים שלו הם משהו שהוא לא מערער על הערכים האלו, שהם ממש הבסיס מבחינתו. וככה הוא גם העביר, זו הייתה הדרך שלו גם להעביר את המסר הזה אליי. זאת אומרת, גם הוא לא ויתר על הערכים שלו, וגם ככה הוא בעצם לימד אותי על הדרך את הערך הזה שהיה אצלו מאוד חשוב. זהו. תודה. טוב, תודה רבה סמדר. אלייך אראלה. אוקיי. אני צריכה את התמונה. יש. תודה. אז זאת תמונה גם שלי, לקוחה מהחתונה שלי, אבל נראה לי שמה שמיוחד פה זה שזה בעצם האירוע המשפחתי האחרון שסבא נכח בו, וזכינו שהוא יהיה בחתונה שלנו. זה ממש, אני חושבת כמעט חודשיים לפני שהוא נפטר, כבר היה בכיסא גלגלים, כמו שאתם רואים. את סבתא אראלה לא זכיתי להכיר, רק לגדול על הסיפורים, ועם סבא עמוס כן יש לי זיכרונות וחוויות שנצברו ולא רק סיפורים, אבל כשניסיתי ככה לחשוב הערב על משהו, גם אני, עלה לי כל מיני סיפורי גבורה, דיבורים על פוליטיקה, לגידולים חקלאיים, בקיצור סבא רציני. ומהצד השני היה את הזיכרונות גם של הגלידה, אמנם לא בן אנד ג'ריס ולא יודע, אבל אני זוכרת ארוחות שבת שבקינוח ככה הוגשה גלידה, וסבא לא הצליח לעצור את עצמו מאוד כפית ועוד כפית, והתנהג קצת כמו ילד בהקשר הזה, פתאום היה את הצד היותר שובבי, או איכשהו היה מתגלגל מצחוק מאיזה בדיחה טובה של אבא. ולא יודעת, זכורים לי בילויים בקיץ, אני זוכרת איזה פעם שהוא לקח אותנו לבריכה, היה גם את הצדדים האלה, באמת כמו שנאמר פה, ויש לי קצת מהם והרבה מהסבא הרציני, אבל גם מהסבא החייכן והקצת שובבי הזה. זהו. טוב, תודה אראלה.
האמת שאני חושב שבגדול זה כל הסיפורים שקיבלתי באופן מתוכנן. חשבתי שנשיר קצת משירי סבא עמוס, כמו שקראתי לזה, ואחר כך אם יהיה מישהו שעוד ירצה להוסיף באופן ספונטני ובקצרה, אז נשמח. התקשר ליזהר איזה שעה לפני, ואמר מה שלא הבנתי, ועכשיו הבנתי שאין מה לעשות שירה בציבור בזום, זה לא עובד. אז באמת שאני מודה שלא ידעתי כמה זה לא עובד, אבל עכשיו הבנתי. אבל הוא הציע יזהר, ואני חושב שזה רעיון טוב, שאנחנו נשיר, אבל הוא ילווה בגיטרה, וכולם יהיו במיוט, והוא ישיר, וכל אחד ישיר בביתו. אז אני מציע שנשיר פה את שני הבתים הראשונים, כי כבר חלק שרנו, ואז נעבור לבתים הנוספים. אז יזהר, אתה איתנו? אני עם כולם, לכל האורך. אז אנחנו נראה את זה כשקופית, נכון? אנחנו נראה את זה כשקופית, יש פה, רק כדי שתתכוננו נפשית, יש פה את צור משלו, את להקת ימי הולדת של ימי המשפחה להולדת 60, ואת שיר האורקסטרה, מנגינת האורקסטרה. אז נתחיל עם צור משלו, וכולם, כולל אני, נשים במיוט, ויזהר ינגן וישיר, וכל אחד ישיר בביתו. ואחר כך תחשבו, אם יש עוד מישהו שרוצה, אז אנחנו נשמח. אז בבקשה. מי שלא אכל, בהרך ואמוני, זבנו ואותנו, כי דבר אדוני, אהזם את עולם, בואנו אבינו, אכלנו את לחמו, ואינו שתינו, על כן נוגל ישמו, מהללו בפינו, אמרנו וענינו, אין קדוש קדוש, איי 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 מי שלא אכל בהרך ואמוני, צבענו והותנו, כי דבר אדוני, בשיר וקול תודה, נברך לאלוהינו, על ארץ חמדתו טובה, שהנחיל אבותינו, מזון וצדק, השביעה לנפשנו, נתגבור עלינו, באמת אדוני, איי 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 בית אחרון, בית אחרון. איי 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 איי. מה אתה אומר? לך גם על הבית האחרון. ייבנה איי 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 המקדש, ציון ציון איי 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 תמלא, ושם ושם נשיר שיר חדש, וברננה נעלה, הרחמן המקדש, יתברך ויתעלה, על כוס יין מלא, טללי, טירילי, טירידם פם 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 פם, איי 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 טללי לה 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 טללי לה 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 טללי טללי כברכת אדוני, צור מי שלא אכל בהרך ואמוני, זבנו והותנו, כי דבר אדוני.
מעולה. רגע. תודה. ועוברים לאופרטות, נכון, יגאל? עכשיו עוברים לאופרטות, כן. 3, 4. להקת ימי הולדת של נכדי המשפחה, וזמרת לך סבא, זמר לכבודך. איך תפיל אותך לסבא, אין אנחנו החיים, למרות שלא הצלחנו לשנות לך את החיים. בין 60 לפי הלוחה, אך בשאר המובנים, עוד צוער כמו הרוח והרוח במבצעים. לסבא עמוס מאחל לה הרבה ברכות ואיחולים, שתגשים עם סבתא אלה חלומות ותכנונים. לסבא עמוס מאחל לה הרבה ברכות ואיחולים, שתגשים עם סבתא אלה חלומות ותכנונים. שתגשים עם סבתא אלה חלומות ותכנונים. אף פעם סבא לא בחרת בחיים מאוד קלים, עקרונות תמיד שמרת למרות המכשולים. והתחיל לאט במקווה ילד טוב ביישני שצריך להתמודד עם נוער חילוני. על בעל מחשבות שמענו סיפורי עוז וגבורה, רגעים לנו שסבא היה בחבורה. הזמנים חלפו בינתיים, נשכחו הסיפורים, כי העיקרון הוא לא לקרוא על השמרים. זו מלחמת עצמאות, חזרה לחקלאות, החשיבות היא בהתיישבות. לא נרבה בסיפורים על חבלי לידה קשים, על בצלצלים, 2 עופות ואפרוחים, אבל לא הגיע עת לנוח עוד על אותם הפעילות. סבא עמוס ואראלה יוצאים להתיישבות. סבא עמוס ואראלה הם תמיד בקו ראשון. לה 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 לה. לא רואה פה את המשך זה. יגאל, את המשך השקופית אני לא רואה? ואתה מתחיל הפרק עלייה אל השומרון. סבא עמוס ואראלה הם תמיד בקו ראשון, ואתה מתחיל הפרק עלייה אל השומרון. זה, אני חושב כן, זה מולדת 60 שבקושי נולדתי אז, אבל אני זוכר את נועה שרה את זה שנים אחר כך. נכון. זה השיר כבר למולדת 80, בגרסה שלו של ה-80, היה גרסה גם של 70 ששינינו אחר כך. בימים שסבא עמוס עוד שכב בחפירות, כדורים שלבו והתנצו מעל הקרבות על הר הגל לא הבטיחו התקוות, אך סבא עמוס כבר חזר ובפסקנות קבע מה הייאוש לנו הכוח רק. אל נא תיפלו ברוחכם, התמדה היא בחייכם, רק כך נגשים הקמת המדינה. הקמת המדגרה זה היה ממש מבצע שחצה גבולות פוליטיים במדינה. המערך והליכוד, כל אחד מהם לחוד, הם גיסו הביורוקרטיה והכשילו בחד גדיה. אך סבא המאמין בדרכו את משקלו הלא קטן שם מול עדת אוכלי חינם. כך מהמשך פרשים? רגע. שמו לדת אוכלי חינם וכך הכתיב
מפעל מפואר בשומרון. ענייני דעות תמצא בהם אינן עניין פשוט, אתגלה לכם עתה כנסו באו. יפה באה על השומרון עם דעות של עוז ושלום, זה עניין של הקרבה, מהפך במחשבה, היא אז הימי, הוא נעשה סולן, הוא כבר הפך להיות תומך באידיאל של וכך פותרים עיקודים בהשקעה. תראה שיטה של וולבו אחרי דנה, לא שכחנו להסביר, להורות ולייעל, המכונית כיצד לחדור, ואותו איך לחלץ, מה הייאוש, גייס אז את כל עוז, ובימים של ניתוחים, ובלילות של ייסורים, את חזר, ילודו ולתקוף. הבוסתן ליד הבית מחבב את מרפולת מצב ואז שאין פועל הוא יורד עם המקל גם עם המדרון תלוי העצים דורשים מישהו פתח את המיוט וזה לא שומעים כלום. מסר אופטימי אם לא תיפלו ברוחכם הזקנה אז לא תוכל לכם, כך מיישם. עוד ינובון ושיבה, סבא עמוס היקר, מקהלת הנכדים, וצרפת לשירי התכונים. שתזכה לחוג עמנו עוד הרבה ימי שמחה, רגעים רבים של יחד, רוב בריאות שלווה ונחת. La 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 ממש זכור לי, זכורים לי האירועים האלה וההתרגשות שהייתה סביבם, גם עם הולדת 70 וגם עם הולדת 80, סליחה, אני מתפרץ פה, יגאל, אמרת שיש את המקום לקטע הספונטני הזה, ואני זוכר אותו אומר, בסוף היום הולדת 80, שהוא מודל, הוא ממש אמר כמה דברים, מודל להשם שנתן לו חיים ארוכים, חיים של טובה, חיים של פריחה, חיים של פרנסה טובה, והוא מודל להורים שלו, שכמו רוח נבואה שרתה עליהם, שהם החליטו לעשות את המהלכים, המהלך הגדול שלהם של לעלות לארץ, ואחר כך להביא את כל המשפחה, והוא מאוד, קיצור, דיבר באיזה מין שלמות כזאת מאוד גדולה, לקראת הסיום של אחרי האופרטה הזאת, בלבלת שמונה. אני גם רוצה להוסיף משהו, שבוע טוב לכולם. אזכרה מקסימה, יישר כוח יגאל, ובהזדמנות זו רצינו לאחל גם ליגאל מעבר לתודות הגדולות, מזל טוב, יש לו יום הולדת מחר בערב, אז מכל המשפחה, תודה ומזל טוב. מזל טוב יגאל. מזל טוב. מה, איפה אופרטה? טוב, תודה מירב. מחר האופרטה, מחר. יש לכם 24 שעות. טוב, תודה מירב. תודה יזהר, זה היה רעיון טוב עם הגיטרה, ותודה לבת שבע ששלחה לי את המצגת מבולדת ה-85 או ה-80, עם כל השקפים, אז זה הכל היה מוכן. אז זהו, אז כמו שלא יודע אם שמתם לב, בעצם התוכנית המובנית הגיעה לסיומה. יגאל, אני גם רוצה לדבר אם אפשר. אז רגע, כן, אז זהו, אז עכשיו, לא, שנייה, רגע. סטופ שיר. לא רוצה סטופ שיר. אז זהו, אז עכשיו באמת אמרנו
זו תמונה של סבא בצעירותו, תמונה יפה. אז באמת, כמו שרשמתי פה, תם ולא נשלם, ואם באמת מעוניינים באופן ספונטני להצטרף, אז קדימה. אז עמרי, שמעתי אותך? כן, תודה. אז יש לי, קודם כל אני כמובן לא קראתי את ההוראות, אז לא ידעתי שצריך להכין מראש. אז יש לי שני סיפורים. הראשון, זה ממש בשבוע, לדעתי, סוכות, שהגענו לסבא באמצע החג. קודם כל, הרבה מאוד שנים לא היינו מגיעים באמצע השבתות, עד שיפה, תודה יפה, אמרה לו שדי, שאנחנו לא נבוא. ואז יש לו שתי אופציות, או שאנחנו נבוא באמצע החג, או בשבת, או שהוא לא יראה אותנו והוא הסכים, אבל זה כבר, בשלב הזה כבר לא ממש הייתה בחירה, הוא היה די בסוף, והגענו, וגדעון ונאווה היו שם, אתם שומעים? וגדעון הקריא את התפילה, וסבא כזה הקריא איתו חלקים ממש, ואם אני לא טועה, אז גם הביאו מישהו מהיישוב שישיר את ונתנה תוקף, אני לא בטוח בזה ב100%, אבל הוא גם תקע בשופר, בחדר השינה של סבא, שזה חדר די קטן, אז אני חושב שזה היה אחד הרגעים כאילו אתה יודע בעצם שזה נגמר, אתה יודע שזה השבוע האחרון, שזה כנראה אחד הרגעים הכי עוצמתיים שלנו, ואז הלכנו וישבנו כזה במרפסת, וכולם דיברו באמת כמו שענבל דיברה שם על המרפסת, סיפרו על כל מיני טיולים בשומרון. ברגע השני, אני בשנתיים האחרונות לחייו של סבא בעצם התחלנו לדבר בפעם הראשונה על פוליטיקה, דבר שלא אהבו במשפחה, ובעצם נוצר קשר בינינו, עד אז לא היה קשר. הוא ראה אותנו, אני חושב, כאנשים מופקרים, אנחנו ראינו, אני אדבר בשם עצמי, ראיתי בן אדם קיצוני, לא אהבתי לנסוע ליקיר, כשאהבתי הייתי בא עם, כאילו, כשהייתי בצבא הייתי בא בכוונה עם נשק, כדי שיראה שאני לא זה. ואז התחלנו לדבר על פוליטיקה, והייתי שם ביום שהיה את נאום בר אילן של ביבי, שהוא דיבר על שתי מדינות לשני עמים, וישבנו עם יפה וסבא והקשבנו ברדיו, ממש כאילו לא הוצאנו מילה, ואז סבא שאל אותי, נו, אז יש פה משהו שאתה לא מסכים איתו? אמרתי לו, אני מסכים נראה לי עם הכל, אני פשוט לא מאמין שהדבר הזה, אני לא מאמין לאף מילה. ואני חושב שיש משהו בשבילנו, בשבילי, בתור מישהו שגר בבית שמאלני, גדל בבית שמאלני, להיות ביקיר, בהתנחלות, כשיש נאום כזה, שבדיעבד יסתבר ככלום בפיתה, אבל בגדול נאום חשוב, שעה מאוד חזק, ואני חושב שהיום הקשבתי בצהריים למה שענבל אמרה, ענבל לא פה ואני גם לא רוצה לעשות לה פרשנויות, אבל בגדול התחלתי לבכות, כי אני חושב ב10 שנים האלה, הזיכרון שלי הוא מאוד, אמנם לא רצו שנדבר על פוליטיקה בבית, אבל הזיכרון שלי מהשנתיים שדיברנו על פוליטיקה הוא זיכרון מאוד מאחד דווקא. כאילו עדיף לנהל דיונים ולהבין שהבן אדם, מה הבן אדם השני חושב, ולהעריך את הדעות שלו ואת האידיאולוגיה שלו, ולא ליצור איזה תאום. אבל אני חושב בעצם לא חשבתי על זה בכל 10 שנים האחרונות. לא ניהלתי, לא נשארתי עם הזיכרון הזה המאחד, ולא חשבתי בעצם על דברים שלא שאלתי אותו, שלא דיברתי אותו, דברים שענבל העלתה, ופתאום כאילו אני מרגיש שהדחקתי את החילוקי דעות, וזכרתי רק את המאחד, שאולי עדיף. זהו. נראה לי. תודה, עמרי. עוד מישהו ככה מעוניין? יגאל, אם אפשר, אני רוצה לומר כמה מילים. אוקיי. א', שהתרגשתי מאוד לראות את הנכדים,
מאוד מאוד לשמוע אתכם, וחיממתם לי את הלב בצורה לא רגילה. שמחת תורה היה החג הכי אהוב על סבא. רציתי להיות בירושלים, הוא אמר לי, אני לא רוצה להיות, אני אוהבת יקיר מאוד, ואני איך שהם משתוללים, משפרצים מים כשיש תפילת הגשם ושותים וקידושים וכדומה. אבל אני רוצה רק לסיים במשהו חשוב לספר לכם. סבא היה, אני לא צריכה להגיד לכם, ציוני ממש גדול. אתם יכולים להגיד ימני, אבל הוא היה ציוני. הייתי בעין צורים, היינו בעין צורים יום אחד, וחזרנו לכיוון יקיר. ובאמצע הדרך על יד מסמיה הוא עצר בפתאומיות, והוא אמר לי, תסתכלי ימינה. תמיד הוא אמר לי להסתכל ימינה. ואז הוא אמר לי, תראי, את רואה שם את העיר הזאת שיושבת? זו הייתה בית שמש. הוא עצר את המכונית והוא אומר לי, את יודעת, בזמן מלחמת העצמאות, ישבתי על משלט, החזקנו משלט, במשלט השני היה ממש קרוב אלינו, משלט עם מצרים, והיה חם נורא, זה היה חודש יולי 48, ואם לא הבאנו מספיק אוכל במשך הלילה ומים, היינו נשארים עד הלילה ממש מיובשים. ועכשיו הוא אומר לי, את מכירה את השיר הזה שחיים חפר כתב? על כל משלט יושבת עיר? תסתכלי מה קורה, תראי את בית שמש. שאיך היא מתפרסת, וכמה היא גדולה. זה המשלט שאני ישבתי בו. ועמדנו, ואתם לא תאמינו, לסבא שלכם ירדו דמעות, והוא אומר, בואי תשירי את השיר על המשלט יושבת עיר. וזה היה אחד הדברים המרגשים שאיתו, וכתבתי לכם סיפורים על הבלוג של יקיר, ושלחתי לכם את זה. אז זה היה הערב שהודיעו לי בבוקר, נאוה הודיעה לי שהוא נפטר, ובערב בערב ונאוה וגדעון וכולם, וזה יום קשה, יום שמחת תורה, החג שהוא כל כך אהב. אז זהו, שיהיה לנו חורף בריא, גשום, ושנתפטר מההצהרה הזאת של המגפה. כל טוב לכם. כל טוב יפה, תודה רבה, אמן. ככה, עוד מישהו שהיה מעוניין... אני יגאל. יאיר. יגאל? כן, יאיר. כן, כן. קודם כל, אני בהחלט חושב שהערב הזה הוא היה באמת מכבד ומכובד, ובאמת עמוס איש, כמו שאמרו, ציוני. אני רוצה להגיד באמת את היחס המיוחד שהיה לו להורים שלי, אבל בעיקר לאבא שלי. אבא שלי מצד, אני חושב שעמוס והראלה, אבל עמוס הוא היה הקטר, הגשימו בעצם את החזון של אבא, את החזון הציוני, גם ביישוב וגם עם כל בואו נגיד, הדעות השונות לגבי יקיר. אני חושב שגם ביקיר הוא ראה איזושהי המשך דרכו, המשך הדרך שהם הגיעו לארץ על מנת באמת לכבוש אותה, והיה כבוד הדדי, והייתה איזושהי הערצה להראלה ולעמוס. אחלה, תודה. בסדר, אז אני חושב שכמו שיפה אמרה, שיהיה חורף בריא, גשום קודם כל ובריא לכולנו. תודה לכם שהשתתפתם.
וזהו, אם עוד מישהו ככה רוצה לומר דברי סיום, אז נשמח, ואם לא, אז ניפרד לשלום. תודה. קודם כל אני רוצה כן להוסיף שאני ממש מעריכה מאוד את כל העבודה שהשקעת, יגאל. זה נפל עליך תוך כדי המון דברים אחרים, אני יודעת שאתם עובדים מאוד קשה, אתה וגם עפרה, ובכל זאת אתה מצאת את הזמן ואת היכולות שלך לטובת הערב היפה הזה. באמת, אני חושבת שכאן נתנו את הבמה לנכדים ונתתם את הבמה לנכדים, וזה באמת היה ניסיון מאוד מאוד מוצלח. אז ממש תודה רבה רבה ליגאל, ואני מניחה גם לכל מי שעוד עזר, אני לא יודעת, אבל אני מאמינה שהיה פה שיתופי פעולה, ושיהיה לכולנו המשך שנה טובה ועם הרבה ימים שמחים ובריאים. אמן ואמן. תודה. אז להתראות לכולם. לילה טוב, שבוע טוב, חורף טוב. יישר כוח, תודה רבה. חורף טוב ובריא. שנה טובה. ביי, תודה. ביי, להתראות. כשאני אעשה... אבנר, יש את התמונה שלכם עם עמוס הקטן. תסלחו לי. שלום שלומית. שלום לבתיה וליגאל. לא ראיתי אתכם הרבה זמן. אני חושבת. אני לא יודעת, לא מכירה בת יפה. יפה אמרה שלום. לא ענית. לא, כי פתחתי מאוחר.